הפקת צ'ק כחלק מעסקת תשלומים בתוכנת פנקסית ניהול. במצגת הזו נראה איך מפיקים 5 צ'קים עוקבים של 1,000 שקל לכבוד ספק ספציפי. תחת ניהול צ'קים נקליק על הפקת צ'ק חדש. נבחר את הספק ב-F5. נקליד את סכום התשלום הראשון. בפרטים נקליד את האסמכתה. בתאריך תשלום נבחר את תאריך הצ'ק הראשון. ונקליק על הדפסה ברצף. ברגע שנקליק על הדפסת צ'ק, המערכת תזכור את כל הפרטים שהוקלדו, היא תקדם את החודש בתאריך התשלום באופן אוטומטי, ואת מספר הצ'ק באחת. בנוסף היא תודיע לנו שהודפסו סך צ'ק אחד בסכום של 1,000 ש"ח. נקליק שוב על הדפסת צ'ק. אנחנו כבר ב1/8, הודפסו 2 בסך של 2,000 ש"ח. נקליק שוב על הדפסת צ'ק. שוב ושוב. בהליך קצר זה ראינו איך ניתן להפיק צ'קים עוקבים בתוכנת פנקסית ניהול.